אהלן, ברוכים הבאים לאחד נגד 100 הערב. זאת אומרת, ממש תכף יעלה לשחק כאן נגד הנבחרת. אחד שבשבילו זה או הכל או כלום. הוא הודיע לנו ואנחנו הסכמנו שהוא לא פורש מהמשחק עד שהוא מגיע למיליון, או נופל כמובן. האיש הזה הוא מצטיין סדרתי, הוא בן 41, הוא התחיל ברפת הקיבוץ, אחר כך הוא הגיע לסיירת מטכ"ל. בהמשך הוא עבד בבית משפט עליון, התייצב בלשכת ראש הממשלה, היום הוא מנהל בקרן הון סיכון. קבלו את האיש שלא מתכוון לפרוש בלי מיליון. אבנר לושי, בבקשה. אהלן. מה נשמע? יחסית לבן אדם שלא מתכוון לפרוש על מיליון, אתה נראה לי קצת מבוהל, האמת. למה קיבלת את ההחלטה הזו שאתה הולך על המיליון? אני חושב שאני יכול לעשות את זה. אבל אתה יודע, פתאום אתה תגיע, יכול להיות מצב, שתגיע, אתה יודע, ל-160, 170, ופתאום תאמר לעצמך, למה אני כזה דבח? למה? אני לוקח את הכסף, אתה יכול לעשות את זה, הרי אין לנו חוזה כתוב או משהו כזה. בשביל זה מלכדתי את עצמי, מילה זה מילה. אתה יודע איך אומרים אצלנו ביחידה, המעז מנצח. ביחידה זה בסיירת מטכ"ל. או שלא. כן, או שלא. או שלא. היית בסיירת מטכ"ל, אבל קודם התקבלת לגלי צה"ל וחתמת ויתור. נכון. היה נראה לי לא לעניין שחברים שלי ישכבו בבוץ ואני אסתובב בתל אביב. למה אתה אומר לי את זה, אבל? האמת היא שלא עמדתי בפני אותה דילמה, כי לסיירת מטכ"ל לא היו מקבלים אותי גם אם הייתי בנו של המפקד. אבל טוב, אני מעריך מאוד את הצעד הזה שלך. היית בכל המקומות, היית בקמפ דיוויד למשל, נכון? נכון. בתור מה היית בקמפ דיוויד? אני הייתי עוזר של דני יתום, ראש המטה המדיני-ביטחוני בלשכה של אהוד ברק, והשתתפתי עם כל הצוות בפסגה שלצערנו לא נשא תוצאות. האמת שחשבנו שהולכים לעשות היסטוריה, ולא כך היה. כן. בבית משפט עליון מה עשית? הייתי העוזר המשפטי של השופטת דורנר. אז למה אתה פה? אני לא מבין. למה אני פה? הייתי במקומות הגבוהים ביותר. למה אתה צריך את הבמה העגולה הקטנה הזו מול 100 אנשים? כמו שהבנת, אני מאתגר כל דבר שנמצא בדרך. למה? זה הטבע שלך. מהלינה המשותפת בקיבוץ. אז המשחק הפעם הוא באמת עוד יותר פשוט, או שלך יש מיליון, או שהם מתחלקים במה שיש לך עד אותו רגע שבו אין לך מיליון. עליי. אתה צריך להדיח את כל 100 כדי שיהיה לך מיליון שקלים. וגם שנה של הכוונה פיננסית. מתנת כלל פיננסים בטוחה. בית ההשקעות, המתמחה במתן פתרונות פיננסיים בתחומי החיסכון וההשקעות. אבנר, בוא תראה מי בנבחרת עשוי להרוס לך את התוכניות הנאות שיש לך על הכסף. יש כאן 6 רופאי ילדים. שלום עליכם. אהלן, אהלן. שמחה וכבוד לנו לארח אתכם. יש לנו 6 חברים בעמותה נגד ניסויים בבעלי חיים. שלום עליכם. ונמצאות כאן גם שחקניות הקברט המוזיקלי היי יפה, אפרת, נטלי ואדי. אהלן, אהלן. היי, אפרת. אהלן. אהלן, מה נשמע? מצוין. אתם מופיעות בצוותא, נכון? כן. על מה ההצגה? קברט שלקוח מספרי טיפוח משנות ה-50, מדבר על ההבדלים בין אנשים היום, בשנות ה-50, כל מיני רבדים. ציטוט קטן מספר משנות ה-50, אני מכיר אותם, אבל הם תמיד מצחיקים מאוד. אל תהלכי בצעדי גבר, זה מדובר על אישה שהולכת על עקבים. גם גברים באים? גם גברים באים ונהנים מאוד, אפילו לומדים משהו. אוקיי. אז אנחנו נראה איך אתם משחקות, אולי תביאו גם קצת כסף הביתה. מי שעוד יושב מולך, אלה 3 אנשים עם מטען חורג בטריוויה, 3 הג'וקרים, זה 10,000 שקלים כל אחד, אם אתה זה, אבל אתה הולך על המיליון, מה אכפת לך בכלל? הראשון הוא האיש שזכה במבחן האייקו של המדינה, אהרון קרשטיין, אהלן, אהלן, מה נשמע? לידו יושב דורון פאר, שלום עליך. והשלישי, אולי מוכר לך, הוא גם שועל טריוויה ותיק, וגם שיחק כאן על הבמה הזאת, יעקב מרמרשטיין, אהלן, אהלן. אוקיי. אתה מוכן לתת לנו ריגושים? מוכן. רבותיי, אתם מוכנים לקחת אותו ריגושים? בואו נשחק! אחד שהולך עד המיליון, נגד 100! אוקיי, ב100 שקלים, הנה השאלה שלך. איזה מוסד ישראלי אינו קרוי על שם ראש הממשלה הראשון? אוניברסיטת באר שבע, מחנה הקריה, נתב"ג, להצביע בבקשה. טוב, זה ממש לחימום הלוע. טוב, ב' מחנה הקריה קרוי על שם לסקוב, ואוניברסיטת באר שבע ונתב"ג הם על שם בן גוריון. אוקיי.
כמה אתה עכשיו באימה, אגב, עדיין? לא, אני בסדר. אתה בסדר? רגוע? שולחים עד הסוף, מה יש לפחד? אני לא יודע, אף פעם לא הלכתי עד הסוף. עדיין. אני אומר, יום אחד גם לי זה יקרה. האם ב' זו התשובה הנכונה? בוודאי, בוא נראה. בוא נראה מבין 100 ב-100 שקלים כמה הולכים כבר. בבקשה. 6 ב-600 שקלים. בדרך כלל אני אומר שעדיף להעיף כמה שיותר יותר מאוחר כדי לצבור כסף, אבל במקרה שלך זה לא המצב. פשוט בסיטונות. תלכו. תלכו. יופי, ממשיכים לשחק. 1 נגד 94. בואו נשחק. ב-250 שקלים, הנה השאלה שלך. כשקריין חדשות מדבר על אל ניניו, קרוב לוודאי שמדובר בתופעת טבע, סרט ארגנטינאי, כדורגלן מפרו. רבותיי, להצביע בבקשה. טוב, אנחנו ממש עדיין בקל לגמרי. טוב, אל ניניו זה צונאמי, סופה, תופעת טבע. א', תופעת טבע? בוודאי, יפה. בואו נראה מי לא שמע ב-250 שקלים על אל ניניו. בבקשה. 5. יש לך עוד 1,250 שקלים, אבל זה לא כל כך משנה כרגע, נכון? לא שלי. סך הכל, יש לך 1,850, אבל גם זה לא משנה, יש לכם 1,850. אוקיי, ממשיכים לשחק, 1 נגד 89, בואו נשחק עד המיליון! ב-500 שקלים, הנה השאלה שלך. בטח קוראים לך בדרך כלל לושי, נכון? ולא אבנר. נכון. מה פתאום אבנר? איזו מילה מופיעה יותר פעמים בהמנון? קול, לא, עוד. רבותיי, להצביע, בבקשה, אחרי שתשירו יפה יפה בלב את כל ההמנון. אתה חושב שכששרים את ההמנון בלב צריך לעמוד דום? מה הכלל אומר? אתה היית בטקסים. אני חושב שכן, ולהצדיע. ולהצדיע? להצדיע. וואו. שרתי אותו כמה פעמים בזמן שאנחנו חיכינו פה, ולא הגעתי למסקנה ברורה. אתה הגעת? אני, האמת שלא. ניסיתי לשיר אותו, אבל הבלקאוט קשה. אני זוכר כל עוד בלבב פנימה. בוא נשיר אותו ביחד. כל עוד בלבב פנימה, נפש יהודי הומייה. עכשיו חסר לי 2 שורות. ואז יש עוד לא, הופעתם מזרח קדימה, עין לציון צופיה. אני חושב שזה עוד, הוא מופיע פעמיים, זה מה שספרתי גם קודם. עין לציון צופיה. עוד. כאשר עבדנו. מה הדרגה שלך? לא בסדר. בוא נראה, לפני שנאמר לך אם העוד הזה הוא עוד משאיר אותך במשחק. פדיחה. בוא נראה כמה טעו. בבקשה. 23 טעו, יש לך עוד 11,500 לכאורה. לכאורה. האם ג' עוד יהיה תשובה נכונה? כן. זה היה קשה. קשה באימונים, קל בקרב. יש לך בסך הכל 13,350, מולך יש 66 אנשים. אני מסתכל רק על המספר למעלה. רק על המספר, זה מה שמעניין אותך. אתה צריך שיש שם 0. בדיוק. שום דבר אחר לא מעניין אותך. אתה רואה להם את הלבן בעיניים. אני חושב שהשיחה הולכת לכיוונים מיליטריסטיים. אני חושב שגם, מה לעשות, אתה בא מהמקומות האלה. אז אנחנו ממשיכים לשחק. רבותיי, 1 נגד 66. אוקיי, לושי, ב-750 שקלים, תראה מה בא עכשיו. איזה גוף מפרסם בכל חודש את מדד המחירים לצרכן? הלמ"ס, בנק ישראל, משרד האוצר, להצביע בבקשה. Yes, sir. טוב, הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, הלמ"ס, בנק ישראל ומשרד האוצר זה הטיות יפות. א'. כאילו אתה נותן לנו מחמאה על הדרך? האם א', הלמ"ס, היא התשובה הנכונה? נכון מאוד,
יפה. מתוך 66, מי לא ידע מה זה הלמ"ס? בבקשה. 17 לא ידעו, יש לך עוד 12,750 ובסך הכל יש לך 26,100. כל הכבוד, 21 אהלן. אהלן. איך קוראים לך? שי. שי, ומה קרה בשאלה הזאת? מה קרה? טעיתי בשאלה הזאת. מתעניין בנושאים אחרים יותר. אוקיי. זכויות אדם ובריאות הציבור. בסדר, תודה רבה. נראה לי שהשאלה הזו היא ממש מיותרת. כסף או נבחרת? נבחרת. נבחרת, אנחנו ממשיכים לשחק, רבותיי. 1 נגד 49. רבותיי, בואו נמשיך לשחק. הנה עכשיו ב1,000 שקלים. חוץ מהכספר בבנק, מי פורט למחייתו? איגי דיין, אבי סינגולדה, ירוסלב יעקובוביץ', להצביע בבקשה. טוב, איגי דיין, מתופף של משינה, ירוסלב, בסקסופון, אבי סינגולדה, גיטריסט, מעולה, של שלמה ארצי למשל, האהבה הראשונה. בית אבי סינגולדה, נכון? לגמרי. נכון, כל אחד מכם שואל את עצמו עכשיו, האם נפל לזכותכם דג שמן או כריש שיטרוף אתכם? זה לא ברור הדבר הזה. כי הוא הולך עד הסוף, זאת אומרת, הסיכויים שלכם כל כך טובים, ומצד שני נראה לי שלהפיל אותו יהיה מאוד מסובך. מאוד מאוד מסובך. מתוך 49 ב1,000 שקלים, בואו נראה מי עוזב אותנו עכשיו. בבקשה. רק שניים. רק שניים, יש לך עוד 2,000 שקלים. סך הכל, 28,100. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים לשחק. אתה רואה את העלייה? תחסוך. נחסוך. אנחנו חוסכים, אנחנו מדלגים על שלב הכסף או נבחרת. ואנחנו ממשיכים לשחק. 1 נגד 47, בואו נשחק. $1,500 שקלים עכשיו שווה לך כל נפילה של אחד המתמודדים? שווה להם, בסדר? אם ממשיכים לקרוא לראשי שירות הביטחון באות הראשונה של שמם הפרטי, איך היו קוראים לראש השב"כ הנוכחי? יוד, א', עין, להצביע. בשב"כ היית? בשב"כ לא הייתי. פיקדת על השב"כ? לא פיקדתי על השב"כ. ישבת בהתייעצויות עם ראש השב"כ? כן. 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 אוקיי. עם ראש השב"כ הנוכחי? גם, אבל לא בתפקידו כראש השב"כ. זאת אומרת, אתה מכיר אותו. לא אישית, מכיר אבל... מכיר אותו. I know of him. אוקיי. הנוכחי יובל דיסקין. עכשיו, השאלה מי היה לפניו. אני זוכר שעמי אילון... למה אתה שואל מי היה לפניו? לא. הנוכחי, איך היו קוראים לראש השב"כ הנוכחי? נכון, לכן צריך לדעת מי שהיה לפניו. למה? כי אם היו ממשיכים לקרוא באות הראשונה של שמם הפרטי... איך קוראים לראש השב"כ הנוכחי? לא, איך היו קוראים לראש השב"כ הנוכחי? לא. כן? כי כבר לא קוראים. אם היו קוראים, איך היו קוראים לראש הנוכחי? אוקיי. אני חשבתי איך היו עושים אם היו ממשיכים מהפעם. בסדר, עזוב. טוב, נגיד שזה הלחץ? נגיד שזה הלחץ? עדיין יש לחץ? לא נרגעת לחלוטין? לא. אוקיי, א', י', נכון? ברור. יופי, בואו נראה מבין האנשים היושבים כאן במאה מי לא ישב בישיבות עם ראש השב"כ הנוכחי. הנה הם באים. שני ג'וקרים נפלו, עוד 48,500. אתה נשאר נגד 26, אתה ב-76,600. 71, אהרון קרשטיין, אהלן. אהלן, אהלן. כיצד נפלו הזוכים ב-IQ של המדינה? היה לי חישכון נוראי. חישכון נוראי? התחלתי לחשוב כמו ארץ עיר.
שמות באותיות האלה, ועמוס נראה לי יופי של שם לראש שב"כ. אני מסכים איתך, עוד לא היה לנו עמוס בראש שב"כ, אני חושב. נו, אז הגיע הזמן. לגמרי. טוב, היית שווה פה הרבה כסף. בטח. יאללה, תודה. אוקיי. ליסן. נגד 26. אבל על הזמן. שני ג'וקרים נפלו, אבל אדון מרמלשטיין נשאר. אני אייצג את כולם. והוא, כידוע לך, שחקן מעולה במיוחד. יש לך עוד שתי עזרות, נראה לי. שום מתחמנים דבר. העניינים. אני לא רוצה לפתוח פה לשטן. כן. יוצא משם ריח בלתי נעים. אז כסף הנבחרת. נבחרת, בואו נמשיך לשחק 1 נגד 26. בבקשה. ב2,000 שקלים. טל הדבש הוא שם זן של מנגו, מלון, פסיפלורה. להצביע בבקשה, רבותיי. היית בוודאי מגדל טל הדבש בעברך. הייתי איש מטעים בקיבוץ, אבל גידלנו אבוקדו, בעיקר, ותפוחים. אתה יכול להסביר לי את הגדול החלק הזה שאין לו טעם? הגדול החלק, נבל וריד, לתעשיית השמפו. אז למה אצל הילקן שלי יש אותו? בגלל שהם מבשילים הכי מאוחר, בסביבות מרץ-אפריל. אין להם טעם. אין אחרים, אין להם טעם. הכי טוב זה ההס הקטן. כן. כן. אוקיי, יודע את התשובה? לא. מה? האמת היא שאני לא יודע, אבל אני כמעט בטוח, כי אני לא מכיר זנים של פסיפלורה, ובמנגו אני מכיר מאיה. אז... אבל, כאשר עבדנו. למה? אם היית נותן לי מספיק זמן... היית משכנע אותי ההפך. הייתי משכנע אותך והייתי משכנע אותך הפוך, הרי זו מרקולתי. אוקיי, הוא אמר שטל הדבש הוא שם זן של מלון. האם זוהי תשובה נכונה? וואו, היית מול 26, בוא נראה ב2,000 שקל כמה עוזבים אותנו עכשיו. בבקשה. רק 5, יש לך עוד 10,000 שקלים, אבל מה אכפת לך? סך הכל יש לך 86,600 שקלים. היי, 75. אהלן. אהלן. מי אתה? עמית, רופא. דוקטור עמית. עמית זה מספיק, רופא, מתמחה ברפואת ילדים. איפה? בדנה, באיכילוב. וואלה. שעות אינסופיות? לגמרי. כמה ביום? 18? פלוס מינוס. ולמה בחרת ילדים? מסתדר איתם הכי טוב. כן? כן. שני דברים קרו פה בעצם, הצבתי לעצמי שתי מטרות. אחת, לא ליפול בשאלות הראשונות. כן. ושתיים, לא ליפול בשאלה כמו כמה חדרים יש בלב, לדוגמה. זה לא קרה, זה בסדר. יופי. אז... נשחק נבחרת. עומר נבחרת, והוא ממשיך לשחק נגד 21. בואו נשחק. תשמע, איך שלא מסתכלים על זה, המצב שלך בין הטובים שאני זוכר. כלומר, ההצהרה שלך שאתה הולך עד המיליון בינתיים מגובה. מגובה, אבל התחלנו עם נפילות גדולות, ודווקא עכשיו החבר'ה נאחזים. טוב, ב2,500 שקלים, הנה השאלה שלך. לפי הפסוק, בנפול אויבך אל תשמח, ובכושלו אל יגל לבך, יצחק קהלך, יצהל פיך, רבותיי, להצביע בבקשה. מה אתה אומר? אני 99% בטוח שזה יגל לבך. קראתי את זה בימים האחרונים בתנ"ך. אתה קורא בתנ"ך? לקראת התוכנית. וואלה. וואלה. קראת את כל התנ"ך לקראת התוכנית? את הנרטיב. מה זאת אומרת הנרטיב? סיפורי התנ"ך. אחד אלוהינו, זה הנרטיב. מה חוץ מזה יש? מה יש חוץ מזה? לא, זה טלנובלה חבל על הזמן. ברור, אבל כמה תנ"ך... חוץ מזה ראיתי סבא טוביה, סיפורי התנ"ך עם הבן שלי. תאמין לי, שמה לומדים הכי הרבה. כמה ילדים יש לך? יש 3. אוקיי. גילאים? בר בת 16, שיש לה היום יום הולדת. וואו. וואלה. והיום יום הולדת, היום יום הולדת. עומר בן 6 וזוהר בת 3.5. וואלה. אוקיי. א', יגל לבך. האם זוהי התשובה הנכונה?
מקבילת תנ"כית קלאסית. ב-2500 בואו נראה מי לא מזהה מקבילת תנ"כית קלאסית. בבקשה. אבא שלי מורה לתנ"ך, אני חייב. יפה. קשה זה הולך. 4 נפלו ב10,000 שקלים. סך הכל אתה עומד על 96,600. מתנת אתר הקניות וואלה שופס. מעל 10,000 מוצרים. בקנייה בטוחה. מזגן טורנדו, מה השאלה בכלל? טורנדו, מזגן איכותי לחיים. תמי 4, מים צלולים, בלי הגבלה, לכל המשפחה. יש לך עוד 17 אנשים מולך? ממשיכים? כסף לנבחרת? נבחרת? עד הסוף. הוא הולך עד הסוף. הוא 1 נגד 17. בואו נשחק. לאור העובדה שעוד לא השתמשת באף עזרה, בטח בבית אומרים קומבינה. נכון? קומבינה, יש פה קומבינה, ב3,000 שקל. אין קומבינה. שים לב לשאלה. עבדו עליך במכולת וקיבלת שטר ישן שעליו דמותו של חיים ויצמן. באיזה ערך השטר? 50 לירות, 100 לירות, 500 לירות. רבותיי, להצביע בבקשה. זוכר? כמעט בטוח. אנחנו פחות או יותר אותו גיל, אתה צעיר ממני ב3 שנים בערך. אני עוד זוכר את הלירות. 100 לירות זה הרצל בטוח. 500 לירות אני לא זוכר שהיה בכלל שטר כזה. ואני די זוכר שזה ה-50. לא היה 500 לירות. באינפלציה? אולי. או שכבר עברו לשקל. לא זוכר. בוא נראה אם 50 לירות זה טוב. 50 לירות? 50 לירות! ב3,000 שקלים. עכשיו את הצעירים. בוא נראה את מי אתה עכשיו מוריד. בבקשה. בטח אף אחד לא ירד. 1 זה 3,000 שקלים. סך הכל יש לך 99,600 שקלים. אהלן 95? אהלן. מי אתה? גיל, מה עושה? סטודנט למשפטים בתל אביב. נכון שיש רגעים בודדים בחיים שאומרים, אם הייתי יותר מבוגר, היה פה יותר טוב? בדיוק הרגע הזה. וואלה, אתה בטח זוכר מילדותך רק את השקל. רק את השקל? לצערי. לא נורא, תודה. עכשיו בעצם מה שקורה, לושי, זה ככה. האינטרס שלך הוא כפול. מצד אחד אתה רוצה שאלות קשות כדי שהם יפלו. מצד שני, שאלות קשות יפילו גם אותך. אבל יש לי עזרות. טוב, זו שאלה פורמלית. כסף הנבחרת? 1 נגד 16, בואו נמשיך לשחק. ב4,000 שקלים, נדירים האירועים שאנחנו מגיעים ל4,000 שקלים, נדירים. מי ממנהיגי המדינה היה בצעירותו אלוף אגרוף במשקל תרנגול? יצחק נבון, עזר ויצמן, חיים הרצוג, להצביע בבקשה. אני אומר, בן אדם מסתכל על חרטומי נעליו, הוא צריך עזרה. מה אתה אומר? לא. לא צריך עזרה? אני חושב. הסתכלת על חרטומי נעליך. כי ידעתי... אתה חייב לקחת עזרה. לא הייתי צריך עוד להמשיך להסתכל. שישעמם אותך. יש לי זיכרון עמום שזה חיים הרצוג. עכשיו בוא נלך על דרך האלימינציה. יצחק נבון לא יתאגרף עם אף אחד. עזר ויצמן זה כאילו מתאים למאצ'ו, נראה לי הטיה קלאסית. אני מאמר על הרצוג. יש לי איזה זיכרון, זה גם תרבות בריטית כזאת. ג' חיים הרצוג, האם זו התשובה הנכונה? או כשידלק האור, ידידנו לושי פה יצטרך שוב להסתכל בחרטומי נעליו, והפעם בעניין גדול במיוחד. רבותיי, אנחנו נצא לפרסומות, תכף אנחנו חוזרים עם הבן אדם הזה שהולך עד המיליון, ונראה לי שהוא יודע המון. תכף חוזרים. רוצים להמשיך לשחק? היכנסו לאתר nubo.co.il ותוכלו לזכות בפרס. מחר, מי הוא הווטרינר העירוני שהורג כלבים? כי ככה הוא רוצה. זאת הבעיה עם טלטלים. פתאום באמצע היום הם כבר לא כל כך טלטלים. אוכל, זה מה שהם צריכים. שמן אפרסקים ארומטי, תמצית מזרעי ענבים, ונבט חיטה רענן. מנה אחת מזה, זה מה שצריך. נטורל פורמולה מגישה קרם לחוט,
מנה אחת, והטלטלים גמישים ומעוצבים לאורך כל היום. קרם לחוט עם נוסחת נוטרה A to Z, המואשרת ברכיבים טבעיים. כי רק שיער שאוכל טוב, נראה טוב. בתיאבון. נטורל פורמולה. מספר 1. יש רק אחד. אתם בחרתם. בזק בינלאומי, חברת האינטרנט מספר 1 בישראל. רוצים לעבור למספר 1, אבל תקועים עם התחייבות לספק האינטרנט שלכם? הצטרפו לשנה לאחת החבילות שבמבצע, ואנחנו בבזק בינלאומי נעזור לכם להשתחרר מהכנס ומהתחייבות לספק האינטרנט הקודם. בשביל להתחבר, צריך להשתחרר. אז פשוט תתקשרו. בזק בינלאומי, יותר ממספר 1. על פי סקרי דעת קהל. אני רואה אצלך עתיד שחור. עם 2 סוכר, וזה משהו מתוק בצד. בואו לרשת קפה ג'ו עם 6 מכסים של יופלה, ותקבלו קפה ומאפה מתנה. פרטים בטלמסר. יופלה, עושה לי טעים. כוכבי השנה 2008. גבירותיי ורבותיי, ברוכים הבאים לכוכבי השנה 2008 של ישראכרט. מיד נגלה כיצד יענו לקוחות ישראכרט מהכוכבים שלהם השנה. עם יותר מבצעים, יותר הטבות ויותר פינוקים. אנחנו מתחילים במבצע הראשון, והפעם... חגיגת ילדים בסטימצקי. חגיגת ילדים בסטימצקי. על כל קנייה ב100 שקלים, 40 שקלים הנחה על מגוון מוצרי הילדים, תמורת 40 כוכבים בלבד. ישראכרט. ליהנות מהחיים. מה לא עושים בשביל לשמח את המשפחה? עכשיו בפמילי פאן, שיחות בלי חשבון אל בני המשפחה. נהנים מ500 דקות שיחה בפלאפון כל חודש של בני המשפחה למשך שנה שלמה, ומשלמים רק 19 שקלים ו90 לחודש. לפרטים ולהרשמה, כוכבית 2424. אני יכול לנשק אותך, נורית? אפשר לנשק אותך. בואו נתחיל מההתחלה. קודם כל, כמו שאתם בטח יכולים לתאר לעצמכם, תהליך של אימוץ ילד הוא תהליך מאוד מאוד ארוך. מה ארוך? טוב, אז יאללה, בוא נרד מזה. זה מקום שיגידו תודה. ממש. כפיות, הערב. 1 נגד 100, משחק הטלוויזיה הגדול בעולם, משודר בחסות. נגמרו לכם המים? תמי 4, מים צלולים בלי הגבלה, לכל המשפחה. שפתיים יבשות? בליסטקס לטיפול ולטיפוח של שפתיים יבשות וסדוקות. בליסטקס. You saw the shooter. I saw something. מתיו פוקס, הילד זוהר. 8 צדדים לאמת, בקולנוע. לאט לאט, בשקט בשקט, אולי אנחנו הולכים לעשות פה היסטוריה היום בתוכנית קילושי שעומד פה לצידי, רוצה ללכת עד המיליון, וזה נראה שהוא ממש לא מתכוון ליפול באמצע. לפני הפרסמות, רבותיי, שאלנו מי ממנהיגי המדינה היה בצעירותו אלוף אגרוף ומשקל תרנגול. הוא אמר חיים הרצוג, האם זאת תשובה נכונה?